נראה לי, זה גם היה בגלל שהמשמעות שלך, לא? זה רוטב שום. אוקיי חברים, עוד מספר דקות חיים עולה על המנגל, מתחיל לנפנף עם הנפנף, הפחמים יהיו אדומים ויאללה בתיאבון. כל המוצא חתול בנייר כסף עם רוטב שום, החזירו אותו לגיא בבקשה. נכון נולד מההתחלה של סרט תלמד? מי אוהב לשפט לבבות שיבוא לעזוב. פעם אחרונה שאתה מתקשר לסיטים, אתה מבין? חיים כשהתחיל היה קטן, כאילו הוא לא... חיים אנחנו צריכים לעשות את הפשיסטים. הוא לא... לא מכיר אותו, אלמוני. היום? חיים סלב. אחי אתה יכול לעשות זום, לשים פה עצים קטנים ולעשות סרט דוקומנטרי על הר הכרמל. בין שלא התגעגעת עליי, זה בלה. אני הלכתי למילואים, אתה הלכת בלי להגיד לי שלום. עדי, חתיכת מניאק, אני במשך חצי חודש חיפשתי אחריך. הייתי במילואים? ידעת שאני במילואים? הייתי בטוח שאתה התפטרת. רק בכללי התפטרת. אני שאל... תגיד שלא. אחי, אני שאלתי את אם הוא הולך, אני לא פה. שאלתי רש"צים, אף אחד לא יודע איפה אתה. אז התפטרתי. אתה יודע שזה בגללי. אתה אחד הדברים. אתה אחד הסיבות, אחי. מה זה, כבר כל הוותיקים הלכו, אין לי כבר סיפה... כל הוותיקים הלכו? אני כמו מטומטם נשארתי עם המפגר הזה. באת לעזור, שפת הידיים? זה לך חכם. הוא עשה מזה בית האח הגדול. האח הגדול, אני לא רוצה לעלות באש. מג'יק. תראה איזה מג'יק אני עושה. תראה, אני סוג של מג'יק. 5, 4, 8, 5. עוד שווה של ברבור. היי, מה אתה עושה? הכל טוב. אחי, אני מקווה שאתה לא הולך לרצוח אותנו. לא להסריט, אבל די, חלאס. אחי, שום דבר לא עולה לאינטרנט, אני אפילו לא יודע איך להשתמש ביוטיוב. למה אתה מצלם אותי אוכל מפון חמוץ, כאילו מה? לא, זה לא שאני מצלם לך את זה בתוך הלוע. תאכל. תעשה את זה דרמטי. לא שאני מצלם אותך בתוך הלא. תאכל, תרגיש נינוח. תכניס את המלפפון הזה לפה, תכניס. תעשה את זה שוב, זה לא נקלט טוב. תאהב את המלפפון. זה לא לשידור. אחי, הכל עולה ליוטיוב בסוף, תשקלו צעדים. שכול מילים או שכול שיניים. לפני שאתה מעלה לאיזשהו יוטיוב. שכול מילים או שכול שיניים, אני רוצה שתעקוב אחריו עם המצלמה לכל מקום. גם לשירותים, לא, לשירותים לא. גם לשירותים, אולי... אתה יודע כמה זמן לא ראיתי אותך? למה לא לשירותים? כן, לא זר מהפגישה הראשונה עם המצלמה כמובן. אנחנו הולכים לשירותים וזה, כאילו, לא בקטע הומואי או משהו. תסיים את האביזר. זה נציג שלא עבר הסמכה. זה לא פועל. אבא, מה קורה? ביג דדי. דורון, תחזור. דורון, תחזור. תעזוב אותי ככה. זה נשמע כמו סלוגן, זה לא קשור. לא להסריט, אבל די, חלאס. אחי, שום דבר לא עולה לאינטרנט, אני אפילו לא יודע איך להשתמש ביוטיוב. אני אשאר את השאלה הכי יפה בעולם. יש לך שירותים בבית? לא, אנחנו מחוברים ביחד. וזה מוקלט. לא להסריט, אבל די, חלאס. אחי, שום דבר לא עולה לאינטרנט, אני אפילו לא יודע איך להשתמש ביוטיוב. רועי לרנר והשטויות שלו.